לאיפה הגענו? לשום מקום. לאיפה הגענו? לשום מקום. בסוף תגור בבית מבטון, ואלוהים ישכיב אותך לישון. כי היונה כבר נחנקה עם הזית נכונה. מי זה שם הולך שיקור? זה ראש הממשלה. האם המחכה שהוא יבוא והוא לא בא? הבן שלך ארוך, רק לא מצאנו שם למלחמה. לאיפה הגענו? לשום מקום. לאיפה הגענו? לשום מקום. בסוף תגור בבית מבטון, ואלוהים ישכיב אותך לישון. הילדים לוקחים אקדח, רוצים קצת לשחק. חתול שרוף והם צוחקים ואלוהים שותק. אבא מסיים טבח, הוא גמר שיצחק. זה כנראה שיגיע כבר לעולם סוכה. מיוזיק 102 FM רדיו תל אביב. אביב גפן סיים את ההופעה שלו במועדון התיאטרון.